במסגרת המפגש השבועי שלנו, ניקח לעצמנו לשבוע הקרוב אתגר מאוד מעניין, מאוד חשוב, שלווה. איך עושים את זה? כולנו רוצים להיות שלווים, להיות רגועים, דבר שמביא יותר לשיקול דעת, לשמחת חיים, בלי להיות לחוצים ועצבנים. איך מגיעים למצב כזה של שלווה? התשובה היא לחזק את עצמנו בהתבוננות, בהשגחה הפרטית של בורא עולם. אדם שמרגיש שהכל תלוי בו, אני מנהל ואני עושה האני הזה גורם לו להרגיש פחד. מי יכול לסמוך על עצמו באמת שהאני שלו יוכל לסדר את הכל? יש כוחות הרבה יותר חזקים בעולם, הרבה יותר מנוגדים. אז נכון, כל אדם צריך לפעול, לעשות את ההשתדלות שלו, כמו שכתוב בתורה, בסוף ויחולו השמיים והארץ, כתוב שם, אשר ברא אלוהים לעשות. המילה לעשות נראית מיותרת. אבל הביאור, הוא ברא את החומר גלם בשביל לעשות, שאנשים יעשו, שאנשים יפעילו וייצרו. אז ודאי שכל אדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו. אבל יחד עם זאת, תמיד ברקע לזכור, אני מאמין בהשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, שהוא יוביל את הדברים למצב הטוב ביותר עבורי. אנחנו כבני אדם לא יודעים בדיוק מה טוב לנו. הוא יודע יותר טוב מאיתנו, הוא רואה את העתיד. ואם הוא רואה שאני נכנס למסלול שלדעתי הוא טוב, אבל באמת הוא לא טוב עבורי, הוא יוריד שם איזה דלת כזו, איזה שער שנועל וסוגר ולא נותן לי להיכנס. אני יכול לכעוס באותה שעה, למה? אבל צריך לדעת, אם הוא הוריד את השער, זה אומר שהוא יודע טוב יותר ממני, שלי עדיף כך. אדם שמחזק את עצמו באמונה, בהשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, גם כשיש לו קשיים והוא מרגיש שהוא לבד, הוא מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא איתי, לא טוב לי, פעם הוא היה איתי, אני לא מרגיש אותו יותר. זה לא נכון. תמיד הקדוש ברוך הוא מלווה את האדם, פעמים במצב של התגלות יותר, פעמים במצב של הסתר פנים. משל למה הדבר דומה? תאומים ברחם האם. האמא מרגישה צירים, היא צריכה ללדת עוד מעט, מזמינה אמבולנס, או שסתם במהלך ההיריון היא מרגישה לא טוב, וכדי לשמור על העוברים שלה היא מזמינה אמבולנס, והם כעת שם נמצאים ברחם האם, והאמבולנס דוהר וצופר לכיוון בית החולים. נתאר לעצמנו שאחד התאומים פונה לאחיו ואומר לו, אני לא מבין מה קורה כאן, איפה אמא? למה אני לא רואה אותה? מאז שנוצרתי לא ראיתי את אמא. לא אכפת לה ממני, היא לא שומרת עליי, היא לא משגיחה עליי. תראה איזה רעש יש בחוץ וזה בכלל לא מפריע לה, איזה צפירות. למה אמא לא כאן? עונה לו אחיו, אמא תמיד הייתה כאן והיא עדיין כאן. היא דואגת לך. כל הסיבה של הרעש שאתה שומע בחוץ, זה רעש שנועד לטובתך. כי אמא רוצה שלך יהיה טוב. נכון, אתה לא רואה אותה. אבל אמא תמיד כאן. כך צריך להרגיש ביחס לבורא עולם. כתוב לו, יראני האדם וחי. אנחנו לא ברמה שנוכל לראות את האלוקים. בכלל, ראייה היא עניין של גלי אור שפוגעים בחומר וחוזרים לעין. אז אפשר לראות. אבל אם אין חומר, אפילו בעולם הגשמי שלנו, דבר שהוא לא חומרי, אי אפשר לראות אותו. הראייה שלנו היא מוגבלת. אז ודאי שלא נוכל לראות את הבורא. על דרך המשל, חכמי הקבלה מסבירים מה זה שכתוב בפסוק, מלוא כל הארץ כבודו, שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. במושגים שלנו זה לא מובן, כי אם אני כאן, אני לא נמצא כעת בבית. אז מה זה מלוא כל הארץ כבודו? על דרך המשל, זה משל רחוק, רק לסבר את האוזן, אף על פי שהוא בכלל לא נכון על פי הנמשל הטהור והאמיתי, אבל רק לקבל מושג. ניקח איזה ספוג רחצה קטן, נשליך אותו לאוקיינוס אינסופי של מים. אוקיינוס אינסופי, לא אוקיינוס שיש בעולם. נניח אוקיינוס של כל המרחבים של היקום, גלקסיות, כוכבים, מרחבים כאלה. ונשליך את הספוג הזה לתוך האוקיינוס האדיר, והוא שוקע, צולל. מה קורה באותה שעה לספוג? הוא מלא במים, מוקף באין סוף של מים, והוא כלום ביחס למה שמקיף אותו. על דרך המשל, כל הבריאה נמצאת בבורא. לא שהבורא נמצא בבריאה, אלא כל הבריאה נמצאת בו. כמו הספוג הזה שנמצא בתוך המים, כך כל הבריאה, יש את אור האין סוף שמקיף וממלא את הכל. לא שהוא אור, המקובלים מדגישים, שאומרים אור האין סוף, שוב כדי לסבר את האוזן, כי אור זה העניין הכי רוחני שאנחנו מכירים. אבל על דרך המשל, אור האין סוף מקיף את הכל, ממלא את הכל. וכאשר האדם חי בעולם ויודע שאני ביחס לבורא אני כלום, והוא כוח הרבה יותר חזק ממני, ואכפת לו ממני, ודואג לי, ממילא אתה נכנס לשלווה, את נכנסת לשלווה,
לרוגע, אנחנו עושים את ההשתדלות שלנו בכל תחום, רוצים להתחתן, רוצים ילדים, רוצים פרנסה, רוצים בריאות, עושים את ההשתדלות שלנו. אבל את הכל מתוך שלווה, מתוך רוגע, כי יודעים שיש כוח עליון שמשגיח ושומר על כל אחד מאיתנו ומלווה אותנו תמיד. בהצלחה.